לפני כמעט 20 שנה, גיסתי, אחותו של בעלי, יצאה מהארון. האמת היא שזה לא היה כל כך קל לבני המשפחה בהתחלה. לקח לכולם זמן להסתגל למציאות החדשה. קראנו מאמרים, דיברנו עם רבנים, ניסינו להבין. ראינו איתה את הסרט התיעודי לפניך ברעדה, Trembling Before God, של סנדי דבלסקי. היא סיפרה לנו על הקבוצה של האורתודוקס שהיא השתייכה אליהם בניו יורק. ברוך השם, המשפחה הביעה כלפיה אהבה בלתי מותנית וקיבלה אותה כמות שהיא. היום היא ובת זוגתה נשואות בקליפורניה, מגדלות 2 בנים, בבית מלא חום ואהבה. אנחנו מתראים לעתים קרובות והם חלק בלתי נפרד מהמשפחה שלנו. אני יצאתי מהארון כפסיכולוגית גיי-פרנדלי ברשימת תפוצה במייל של מטפלים דתיים. מישהו העלה פוסט על טיפולי המרה. שלחתי מאמרים המוכיחים שזה לא עובד ואף מזיק. הבאתי מחקרים המספרים שאנשים שעוברים טיפולים אלו סובלים אחר כך מדיכאון ורגשות אשמה, ויש כאלו שאף התאבדו בעקבות כך. כתבתי לקבוצה שכפסיכולוגית דתייה חשוב לי גם המצוות של ואהבת לרעך כמוך ופיקוח נפש, ושבעבודתי עם להט"בים דתיים, כמו עם מטופלים אחרים, אני עובדת איתם על קבלה עצמית, להיות אותנטיים וקשובים לקול הפנימי. לפני הרבה שנים, במצעד הגאווה בירושלים, הלכתי לתת תמיכה, דווקא בגלל שקבוצות דתיות רבות התנגדו בצורה קולנית. המשטרה ראו אותי עם כיסוי ראש, לא רצו לתת לי להיכנס. נעזרתי על ידי שיחה טלפונית עם הראש של הבית הפתוח, להגיד להם שאני באמת בעלת ברית, עליי. היה לי פוסטר ענק, נתתי חיבוקים. משתתפים התרגשו מאוד לראות מישהו דתי מקבל. בשנים האחרונות כבר זכיתי לצעוד עם קבוצה מכובדת מאוד של הקהילה הדתית התומכת, עם ברכת הדרך וליווי מאת רבנים ורבניות כמו דבורה עברון ואהרון ליבוביץ' כשנראה פה. אני חושבת שבכלל יותר קל להיות להט"ב דתי בימינו, כשיש כבר קולות מכילים, כמו אלו של, כמו שאמרנו הבוקר, רב שרלו, רב בני לאו, מלכה פיוטרקובסקי, רב שלמה וילק ועוד. במאמרים שלה, דוקטור רונית עיר שי מאוניברסיטת בר אילן, כותבת על השינוי שהתחלחל ביחסים של רבנים אורתודוקסים המודרניים להומוסקסואליות. לדבריה, בעשורים האחרונים רבנים הבינו שמשיכה מינית זה טבע של האדם, ושאי אפשר לשנות את זה. ומכיוון שבדרך כלל יהדות מסתכלת על מיניות בצורה חיובית, לא רוצים לבקש מאנשים לגמרי להדחיק את המיניות שלהם, וכמו שדנה אמרה הבוקר, לאהוב. הסתכלות על האיסור השתנה משיפוט מוסרי לאיסור נוטרלי כמו שאר המצוות, ומגבילים את השיחה לאקט מיני מסוים. מההיכרות של הרבנים עם להט"בים דתיים רבים שסובלים כי רוצים להישאר בחיק היהדות, יוצא קול מכיל, כמו במכתב הרבנים, כנס וחוברת של רבני בית הלל, ודמויות רבניות שמנסות לעזור, לייעץ ולכוון איך לחיות כלהט"ב דתי. התקדמנו. אז מה זה להיות פסיכולוג גיי-פרנדלי? זה מתחיל כבר באינטייק עם כל אחד שמגיע. אני שואלת אם יש להם או להן בן או בת זוג. ככה בפשטות, 2 האופציות. כשאני שואלת אותם לגבי ההיסטוריה הזוגית שלהם, לא משנה אם זה בן אדם מאותו מין או מהמין השני, אני מתייחסת לטיב הקשר, אם היה קשר בריא וטוב או לא. כשמטופלת לסבית מספרת על קשר שנגמר, נדבר על אובדן. כשמטופל התאהב בבחור מהישיבה שהיה סטרייט, נדבר על אהבה נכזבת. כשזוג להט"ב מתמודד עם קשיים זוגיים, עובדים על תקשורת טובה, איך לפתור קונפליקטים וכדומה, כמו עם כל זוג אחר. סך הכל, אנשים זה אנשים וטיפול זה טיפול. לפעמים מטופלים מגיעים כשכבר מכירים את עצמם טוב, ומכירים בזהותם המינית, אך לעתים קרובות זה לא כל כך פשוט.
מארגני הכנס ביקשו ממני להתמקד במטופלות שלי, ולכן אני אדבר כעת בלשון נקבה. במשך השנים היו לי מספר נכבד של מטופלות, שבאו בהמלצת רב או רבנית שהתייעצו איתן. הן באות כי הן מבולבלות, מרגישות דברים שהן לא יודעות מה לעשות איתם, והן פותחות בפחד רב את הסוגיה שנמשכות לנשים. שתבינו, אלו בנות אולפנה, גדלו בבתים דתיים, בבתי ספר שחינכו אותם על הערך של לבנות בית נאמן בישראל, ואין שאלה בכלל שהתכוונו עם גבר. אך הן לא יכולות להפסיק לחשוב על החברה הכי טובה, או להסתכל על נשים ברחוב, והן באות עם פחד, עם בושה, עם קושי רב. יש כאלו שחוו קשר רומנטי ומיני עם חברה, ויש כאלו שזה עדיין ברובד המחשבות והרגשות. מתחילים עם אוזן קשבת, מכילה, לא שופטת, מנרמלת, שזה קורה. שהיום מבינים שאחוז מסוים של אוכלוסייה נמשך לאנשים בני אותו מין. שאנשים לא שולטים על איך שהם מרגישים, שזה בא באופן טבעי, כנראה ככה הם נולדים. ככה השם ברא אותם. הם לא אשמים בשום דבר. אני מסבירה גם מה זה ביי, שיש כאלו שהם גם וגם. יש כאלו שגדלו בחינוך שמרני מאוד, שלא שמעו על הדברים האלו אי פעם, שלא ידעו שזה קיים. אני מסבירה גם שנשים יכולות לפתח רגשות רומנטיות כלפי מי שמתחברות אליהם מבחינה רגשית, וזה יכול להוביל לקשר זוגי, אך לא בהכרח. אני תמיד אומרת למטופלות שלי שיש להן בחירה איך לפעול, מה לעשות עם זה, ושאני לא יודעת איך הסיפור שלהן יסתיים, מה הם יבחרו, לאיזה דרך ילכו. הרבה שואלות את עצמן, מה זה אומר עליי? מי אני בכלל? כאילו כל הזהות שלהן מתערערת. אני מדגישה להן שהן עדיין אותו בן אדם, עם אותו אופי, אישיות, תחומי עניין וכדומה. זה לא שהן עכשיו חייבות להמציא את עצמן מחדש, כי כמו עם כל בן אדם, מיניות זה רק פן אחד שלנו. אני כבר יודעת מניסיון שהרבה מהמטופלות האלו מגיעות רק לפגישת ייעוץ אחת, ואם כך חשוב לי להעביר להן את כל המסרים החשובים האלו. עם מטופלות שהטיפול ממשיך, דנים יותר לעומק. מורתי לנושא, טובי ליבי, שהיא פה כבר היום, מטפלת שעובדת עם להט"בים מהמגזר החרדי והחסידי, לימדה אותי איך לעזור לאנשים להבין את עצמם באמת מבחינת זהותם המינית. בטיפול דנים בשאלות רבות. למי את נמשכת מינית? על מי את מפנטזת? האם את יכולה לדמיין, או שיש לך ניסיון, להיות עם מישהי לעומת מישהו? עם מי כיף לך לבלות? עם מי את מרגישה חיבור? עם מי יש לך שיחה טובה? וכדומה. היה לי מטופלת שהתלבטה עמוקות אם היא לסבית או ביי. כבחורה דתייה, כל זה עדיין היה תיאורטי. היא ניסתה לדמיין איך יהיה לה אם תהיה עם אישה לעומת עם גבר. האם זה מגעיל אותה, או שמא זה אפשרות אצלה? מה יגרום לה להרגיש יותר מאושרת, מסופקת? הייתה התלבטות. האם לנסות? כבחורה שגדלה על חשיבות שמירת נגיעה, זאת לא הייתה החלטה קלה. מעניין, היא אמרה לי, תמיד דיברו על שמירת נגיעה עם בנים, לא עלה בדעתם שאולי ירצה קשר מיני דווקא עם אישה. היה לה קל יותר שהיא הייתה אישה לסבית ולא גבר הומו מבחינה הלכתית. מדברים בטיפול על שאלות כגון, עם מי את רוצה את עתידך? מי את רוצה לצידך? ואם זה עם אישה, האם המשפחה שלך תקבל אותך או תאבדי אותם? באיזה חברה את חיה? מכילה? סגורה? מה יהיה המחיר אם תלכי על זה? אלו שאלות קשות שמטופל להט"ב מתמודד איתו, וזה מורכב במיוחד ללהט"בים דתיים. כפי שמטופלת אחת אמרה לי, זה כאילו שאמרו לי שאני צריכה לעשות איזשהו טיול בגולן. סיפרו לי עליו באופן מפורט והכינו אותי לקראת זה.
אני מכינה אוכל, מתלבשת חם, עוברת על המפות, ובבוקר של הטיול אני קמה ורואה שאני באילת, וה-GPS שלי מכוון לטיול באילת. מה אני אמורה לעשות? חשוב לי לציין שמטופלים אלו באמת סובלים מעוגמת נפש רבה. יש ביניהם זהויות שנראות להם סותרות זו את זו. מצד אחד הם מבינים שהם הומוסקסואלים, ומצד שני היהדות חשובה להם. אם הם היו הולכים לפסיכולוגים חילוניים, יש סיכוי רב שיגידו להם פשוט לעזוב את הדת, לחיות בחופש. אני רואה חשיבות רבה שהולכים לטיפול אצל דווקא פסיכולוג דתי, שמבין את המתח הזה, ואת העובדה שעבור מטופל דתי יש ערך לדת ולחברה בה הוא גדל, ושלא בהכרח מוכן לנטוש אותו. האמפתיה של המטפל פה היא חיונית. באים עם כל כך הרבה שיפוט מהחינוך שקיבלו, והומופוביה מהסביבה, ויש סיכוי רב שהפנימו את המסרים האלו במשך השנים. בטיפול עוברים תהליך נפשי, בו הם מחליפים את הקול הזה עם קול של חמלה, הבנה וקבלה עצמית. יהיו כאלו שיכעסו על הדת ועל אלוקים, וצריך לאפשר את זה. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אני נותנת מקום לכעס, נותנת להם להביע רגשות אלו. זה לגיטימי. לפעמים מדברים על איוב, ואיך גם הוא כעס על השם. תרגיל כיסא הריק כשמדברים עם אלוקים מאוד עוזר פה. ובאותו זמן, אם בעבר הרבה עזבו את הדת, היום אנחנו רואים קבוצה גדולה של להט"בים שנשארים דתיים, שלמדו איך לשלב בין שתי הזהויות שלהם. אותי זה מרגש, אני חייבת להגיד, כשאני פוגשת מטופל בערב שבת, ברחובות ירושלים, הולך עם בן הזוג שלו לבית הכנסת, שניהם עם חולצות לבנות, כיפות וציציות בחוץ. איך הם עושים את זה? זה נושא שדנים עליו בטיפול. לפעמים המטופלים שמעו דברים פוגעניים וכואבים מאוד מרבנים מסוימים, ואני מפנה אותם לרבנים שכנראה מכירים את הנושא יותר ורגישים יותר. לפעמים אני אומרת להם, אני לא רב, אך שמעתי רעיונות מסוימים שאני יכולה לשתף אותם בהם, והם בדרך כלל מעוניינים לשמוע קולות אחרים. אני יכולה להביא כדוגמה את השיעור של הרב איתן טקר, שמדבר על איך ההלכה מתייחסת למי שנולד שמאלי. ההלכה מתייחסת לרוב האנשים שהם ימנים, כדוגמה לדרך שבה מניחים תפילין, אך לגבי מי שנולד שמאלי אומרים שישתמש ביד הדומיננטית, כמו בראי, וגם כך להט"בים, שנולדו קצת שונה מהרוב, שיקחו את המסר העיקרי, ויבנו קשר עם ערכים יהודיים כמו קדושה ומשפחה. קודם כל, הם צריכים להגיע לתובנה שאם הקדוש ברוך הוא ברא אותם ככה, אז ככה הם אמורים להיות. לומדים לקבל את עצמם כמות שהם. יש כאלו שיחליטו להימנע מקיום אקט מיני מסוים. יש כאלו שידבר עליהם הרעיון של אנוסים. ויש כאלו גם שיגידו, אני שומר 612 מצוות. יש כאלו שאוהבים את הפירוש של סטיב גרינברג, בספרו עם האלוהים ועם האנשים, הומוסקסואליות ומסורת יהודית, Wrestling with God and Men, שבו כתוב שפירוש המונח תועבה זה במצב כשיש בו ניצול והתעללות של מישהו חסר כוח, אבל קשר אוהב בין שני אנשים בוגרים שמכבדים אחד את השני זה משהו אחר לגמרי. למרות שאני יודעת שיש כאלו שמחליטים לא להיות פעילים מינית, החבר'ה שאני פוגשת בקליניקה בדרך כלל יותר מתחברים לפסוק של לא טוב היות אדם לבדו, ומנסים למצוא זוגיות. רוב המטופלים אף מתארים רצון להקים משפחות יהודיות עם ערכים בו גדלו, פשוט עם בן או בת זוג מאותו מין. לחיות בארון דורש כוחות עצומים,
וזה מצב מחניק כשאתה לא יכול להיות מי שאתה באמת. רק כשמרגישים שלמים עם עצמם, הם מתכוננים לצאת מן הארון למשפחותם. מושג חדש שלמדתי מגיסתי השבוע, ואנסה להכניס לעבודתי, הוא מקרמו בראון, שמעודד אנשים להפסיק להשתמש במונח לצאת מן הארון, ובמקום זה להשתמש בביטוי להזמין אנשים פנימה, inviting people in. יש בזה קונוטציה נעימה יותר, פחות מפחידה. לא מבקשים אישור מאף אחד. לעומת זאת, יכולים להחליט לשתף אנשים מסוימים במה שקורה בחיים שלהם. אני זוכרת מטופלת שהייתה בשנות ה-40 לחייה, כשהחליטה בעקבות הטיפול שהיא מוכנה לדבר עם הוריה סוף סוף. היא התחילה בכך שהיא אמרה להם שהיא שמחה לבשר להם שהיא בקשר ושטוב לה. רק בסוף היא הוסיפה שזה עם אישה. אני משתמשת במשחקי תפקידים בו הם יכולים לתרגל מה יגידו ואיך ישתפו את בני המשפחה השונים. מדמיינים איך הוריהם ואחיהם עלולים להגיב, ומה יעשו עם סיטואציות שונות, ברצף מהתגובה האידיאלית ועד לגרוע מכל. מדברים על כך שאנחנו לא שולטים על אנשים אחרים ואיך הם יתנהגו. אנחנו אחראים רק על עצמנו. יכול להיות שאף פעם לא יקבלו אותם, ואז יהיה צורך להתאבל כי זה יהיה אובדן. אני מזכירה להם שחיי המין שלהם פרטי ואישי, ואף אחד לא יכול להכניס את עצמו לחדר השינה שלהם. מצד שני, אני מדגישה להם שכמו שהם עברו תהליך של קבלה עצמית, חשוב גם לתת לבני משפחות זמן לעכל את הבשורה, ושלפעמים צריכים להיעזר בסבלנות. כך גם התהליך עם החברים. אמרו לי שבתהליך הזה לומדים מי החברים שלך באמת. אני גם מעודדת אותם להתחבר לקבוצות כמו חברותה, בת קול ושובל, כדי להכיר קבוצות העמיתים שלהם. בין אם לפני או אחרי זה, עובדים כמו עם כל מטופלי הרווקים, איך למצוא בן או בת זוג שיתאים להם. מדברים על מה חשוב להם בבן זוג, מה הם מחפשים, ואיפה ואיך למצוא את בחיר או בחירת ליבם. כשמתחילים לצאת זה מעבדה חיה, ומאבדים רגשות שעולים ולומדים איך לבנות זוגיות בריאה, משמעותית ומספקת. ואני רואה אהבה שמתפתחת, ואושר מהקשר שלפני כן לא יכלו לדמיין. אני אומרת להם שמגיע להם את זה, ושאני ממש שמחה עבורם. לאחרונה, מטופלת אחת, סטרייטית, שהגיעה מרקע חרדי סגור מאוד, היא הגיעה לעזרה עם חרדה, שאלה אותי איך יכול להיות שאני מצטטת פסוקים, אומרת בעזרת השם, ברוך השם, אפשר לראות, אני ממש דתייה, איך באתר שלי כתוב שאני גיי פרנדלי. היא ממש לא הבינה איך זה יכול להיות. סיפרתי לה על הסטטיסטיקה של אחוזי הלהט"בים באוכלוסייה, ועל אחוזי ההתאבדויות הגבוהים במיוחד במגזר הדתי בעקבות כך. ואמרתי לה שבעיניי זה הצלת נפשות, ושאני באמת חושבת שכשאעמוד לפני בורא עולם עד 120 בעזרת השם, הוא יודע לי שעזרתי לילדים האהובים שלו. היא הבינה. בסך הכל זו עבודה מספקת מאוד. אני רואה את המטופלים והמטופלות שלי עוברים תהליך מרגש מאוד. האם הגיעו לטיפול מבולבלים עם עוגמת נפש ולפעמים אף שנאה עצמית, מסיימים את התהליך עם הבנה שהם אנשים בריאים בנפשם. אולי עם GBS שמכוון שונה ממה שציפו, אך הם למדו לחיות טוב איתו וליהנות מהדרך, ואני שמחה שיכולתי להיות חלק מזה. תודה רבה.